ילדה פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפרי אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך, המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל.